הייתי בבית עם הילד. ישבנו בממש, כי יש לנו שם את האקסבוקס הזה, משחקים איתו. היה צבע אדום, אמרתי לו תישאר, לא רוצה. נשארנו. הפסיק הצבע האדום, יצאתי. איך ירדתי את המדרגה הראשונה של הבית? היה צבע אדום, עוד הספקתי להסתובב, עף על היד מאחורה, כי הייתי עם הפנים, עם הגב לכיוון הבית. פשוט עפה לי היד מאחורה ותפיסה לי ככה. היא עפה לי ככה ותפיסה לי ככה, לא אכלתי להוריד אותה. ולא הבנתי שהשריר פה התנפח לי. התנפח לי שריר ואז התחיל לצאת דם, צינור עבה. וזהו, התחלתי להבין את האתר. התחלתי להרגיש חם לי בגוף. אני מתחיל לדעת עד שבאו אני, והילד, השלם. אמרתי לו, קח מהר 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 סמרטוט. הוא לקח את הסמרטוט, עשה לי חוסם עורקי. הוא לא הציל אותי. ממה נפגעת? מהקסם. מרסיס? מרסיס. צילמו, הביאו לי אותו לראות בתמונה. את הרסיס? כן. הוא פה? לא, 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 הרסיס לא פה. צילמו לי אותו. הרופא, המנתח, הביא לי אותו. איך אתה מרגיש עכשיו? הפנים שלי, אני מרגיש לי מפחות. לא יודע, נראה לי נפלתי. לא יודע מה. נראה לי נפלתי. כשבקסם דחף אותי, והיה לי צרובמה, או שהתנגשתי בעמוד של הפרגולה, או שנפלתי, אני לא זוכר מה היה שם. זהו, מאז... כמה שנים אתה גר בשדרות? 24 שנה. אני לא יודעת. לא. מה יהיה? מה שעושים להם הם לא מבסוטים, אבל מה נעשה? אני לך לחצר אותם ולא פתאום. יגיעו לזה משהו. יפסיקו לראות עליהם. אי אפשר ככה. לילדים, כולם יש ילדים. זה מפחיד. היום זה מפחיד. הרי שיודעתי לילדים. אני הייתי... כעצב האדום הייתי יוצא בחוץ לראות איפה זה. היום... זה מה שעברתי. אתמול נכנסת לממן? כן. הייתי בחדר. שיחקתי, ופתאום היה צבע אדום ואבא אמר לי להישאר בממ"ד, לא לצאת ממנו, נשארתי והוא בא. כשהצבע האדום נגמר, הוא יצא לי בחוץ ואני נשארתי בממ"ד. הוא יצא, ואחרי כמה שניות הגיע עוד צבע אדום, ואז ישר בום. כשיצאתי לבדוק מה קורה, ראיתי שבחדר של אחותי יש עשן ואש, התקדמתי לכיוון הסלון ואבא צעק לי בוא צא מהר מהבית, וכשהוא אמר לי את זה ראיתי שיוצא לו מלא דם מהיד ויצאנו מהר לבחוץ, והוא אמר תחפש משהו מהר לחסום לי את היד. מצאתי מקליט על הרצפה וקשרתי לו את היד וביקשנו עזרה מהשכנים שיבואו.